וערב טוב, אנחנו כאן עם כל ענייני היום עד השעה 7. בהמשך המהדורה נעסוק בלוויית הענק אמש בתמרה, ולמה התקשורת בחרה להתעלם מההתקהלות הנפשעת הזו. נהיה עם התמונות המטרידות של אלימות המסתננים בדרום תל אביב, וגם עם הפרסומות שבוחרות שוב לרדת על מזרחים. אורי זקי ועורכת הדין מורן סמון ילוו אותנו בחלק של הפרשנים, אבל קודם החדשות. ממחר מבצע חיסוני הקורונה ייפתח לכלל הציבור. מצטרף אלינו רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום. שלום וערב טוב. שלום, ערב טוב ליטל. בשורות משמחות מאוד. כן, בשורה משמחת. ממחר יורשו ויוכלו להתחסן כל מי שיכול להתחסן בחיסון הזה, מעל גיל 16 ומעלה, בכל ארבעת קופות החולים. בשורה מצוינת. צריך לזכור שהבשורה הזאת היא גם על רקע אתה, כן, וקיתון במספרי המחוסנים בגילאים היותר מבוגרים ובחלק מהקבוצות של האוכלוסייה, אבל בשורה משמחת, אם תרצי ליטל, התרחבות מבצע החיסונים בישראל. כן, כשזה בעצם מגיע לאור העובדה שהיו ככה כמה ימים עם מעט אנשים, נכון, שהגיעו להתחסן? כן, כן, בדיוק. הגיעו מעט אנשים, ובכל אופן, הרי לא כל מי שיכל היה עד היום להתחסן, התחסן. מקבוצות הגיל המבוגרות יותר, מעל 60 ו-70 ו-80 וכולי, התחסנו סביב 75% מחברי הקופות. כן. אז עדיין יש שם כמה עשרות, ואפילו מאות אלפים שלא התחסנו, עשרות אלפים בוודאי, וגם כן. יש קבוצות אוכלוסייה שלא התחסנו, שהמספרים שהם הם הרבה יותר גדולים, ובטח היחסית הם יותר גדולים אצל חלק מהאוכלוסייה הערבית וחלק מהאוכלוסייה החרדית, ושם יש לעשות עוד מאמץ מאוד גדול הסברתי כדי שיגיעו להתחסן. כן, כמו שאמרת בעצם, שיעור המתחסנים בקרב בני ה-60 ומעלה נותר כמעט ללא שינוי בשבוע האחרון, ואתמול במסיבת העיתונאים שמכנס ראש הממשלה נתניהו, הוא אומר, היעד הוא לחסן לפחות 90% מגילאי ה-50 פלוס תוך שבועיים. נכון, זה בסביבות עוד כ-200,000 מחוסנים לפי נתניהו בנתונים שהוא הציג אתמול, וזה יעד שאפתני מאוד, כי יצטרכו לעשות פה עבודת הסברה, שכנוע מסיבית מאוד, משמעותית מאוד, בשיתוף כמובן ארבעת קופות החולים, וחובה לעשות את זה, זה אמצעי מרכזי כדי לנסות להתמודד עם המגפה הקשה והאכזרית הזו. כן, כשתנסה להתקן אותנו, רן, איפה עומד כרגע הפלונטר הפוליטי סביב נושא הסגר? כן, קודם כל, ישיבת הקבינט הקורונה עוד לא התכנסה, והיא אמורה להתכנס בשעה הקרובה, והפלונטר הוא משרד הבריאות ונתניהו, אם מדברים רגע על הפלונטר הפוליטי ממש, נתניהו, שר הבריאות, אדלשטיין, חושבים שחייבים להישאר בסגר עד יום ראשון בערב, ואני אפילו אגיד חושבים שחייבים להישאר עד יום ראשון בערב לפחות, בעוד ש שר הביטחון גנץ וכחול לבן דורשים להתחיל, בעצם לסיים, או לסיים חלק מהסגר, אני אגיד, כבר בשישי הקרוב בבוקר, מבחינת משרד הבריאות, ואני ארשה לעצמי להגיד שלטעמי הוא מאוד צודק, אסור לעשות את זה וצריך להמשיך עד יום ראשון בערב. אני אומר לפחות כי הרבה אנשי בריאות במשרד הבריאות חושבים שצריך במצב הנוכחי של התחלואה, כן. ההידבקויות והתמותה להמשיך ליטל עוד הרבה יותר מיד כן, יום כי באמת צריך להגיד כי באמת צריך להגיד המספרים גבוהים יותר מהמספרים שראינו כשרק נכנסנו לסגר הזה. נכון, כנראה בגלל המוטציה הבריטית שמשגעת את כל העולם, הידבקויות נרחבות, תחלואה קשה ועוד הרבה יותר של צעירים וצעירות ויולדות ונשים הרות, והמצב היום הוא הרבה יותר גרוע, ואני אפילו אגיד, אם היית שואלת אותי, שזה לא אחראי בכלל לצאת מהסגר, לא בשישי, אבל גם לא בראשון, זה הבדל גדול, אבל זה לא כזה הבדל גדול. היה צריך להישאר בסגר, יש מדינות ליטל, שבנתונים האלה נכנסות לסגר של חודש ולא יוצאות ממנו. כן, בהחלט מדהיג. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, תודה רבה. תודה. תודה, ערב טוב.
בפעם הרביעית, תוך שנתיים, מוגשות היום הרשימות לכנסת ה-24, בינתיים עוד פרישות מהמרוץ בקרב השמאל. הללו ביטון רוזן, כתבנו ממשכן הכנסת, אנחנו עם העדכון שלך. כן. כן, הללו, אנחנו עם העדכון כן. שלך. שומעים אותי? מצוין. אז אנחנו כן נמצאים כאן מחוץ לוועדת הבחירות, כאן למעשה מגישים כעת את הרשימות לכנסת. אם אפשר להגיד על פרסה קטנה שקרתה כאן ממש בשעות האחרונות, רשימה פוליטית ולא מוכרת בשם הישראלים למעשה לוקחת את השם לרון חולדאי ומפלגתו, שכנראה בסופו של יום לא תתמודד, אבל גם אם הוא יחליט שכן, תחת רשימת הישראלים הוא לא יוכל לעשות זאת. כמובן הדרמה הפוליטית כרגע שממש מתרחשת, פגישה משולשת לראשונה בין בצלאל סמוטריץ', איתמר בן גביר וחגית משה, בניסיון לעשות איזשהו איחוד עד למחר בחצות. אנחנו גם מדווחים שככל הנראה כחלק מהסכם הפשרה, שגם מפלגת הליכוד מנסה להיות גורם מתווך, ייתכן מאוד שחבר הכנסת אופיר סופר מהאיחוד הלאומי יקבל שריון ברשימת הליכוד, או במקום ה-26 או במקום ה-28, בדיוק באותו מתווה כפי שהיה עם הרב אלי בן דהן בבחירות במועד א', מטעם סיעת הבית היהודי. אז בעצם כלל הציבור עכשיו הימני נושא את עיניו לעבר אותו חדר בו נפגשים השלושה, ומקווים שיצא ממנו אשן לבן ובשורה חיובית. מסביבתו של איתמר בן גביר אנחנו יכולים לדווח שהוא אמר, בשום אופן אנחנו לא נסכים להיות מחוץ לרביעייה הראשונה. כמובן, לכל דיווח נוסף שלא יהיה ולכל התפתחות, אנחנו כמובן נעדכן אתכם כאן ממש מחוץ לחדר ועדת הבחירות. כן, כאמור, שעות מותחות. הללו ביטון רוזן, תודה רבה. אוהל מחאה הוקם אתמול מול ביתו של השר אמיר אוחנה בדרישה כי יורה על הקמתה של ועדת חקירה בעקבות מותו של הנער אהוביה סנדק, זיכרונו לברכה. שריה הרוש, כתב ההתיישבות שלנו, מתי עם הפרטים? כן, ליטל, אז היום, בעצם אתמול הגיעו חברים של אהוביה זיכרונו לברכה לתל אביב אל מול ביתו של השר לביטחון פנים אמיר אוחנה, ובעצם הקימו את מעל המחאה שלהם, מה שנקרא. הם התחילו בשביתת רעב אתמול. אחד ממובילי המחאה, אל ישוב ארטוב, התחיל בעצם את שביתת הרעב לפני 8 ימים, והצטרפו אליו כמה עשרות. מדובר על מעל יחסית קטן, היום הגיעו בכמה עשרות של פעילים לקחת חלק במחאה. כן. אתמול הגיעו משפחתו של אהוביה. בואו נראה את דברים שאמר אתמול אברהם. עם ישראל הוא עם ששואף לצדק ולאמת. היום בבוקר שמענו על אירוע שבו נהרגו עוברי אורח בתמרה, ומיידית מח"ש לקחו את השוטרים לחקירה לבדוק את הנושא. באירוע של הרצח של הבן שלנו לקח 3 ימים. הדבר הזה מרגיש כמשהו של חוסר אמת, של טיוח. כן, אז בעצם בשיחות שאנחנו קיימנו עם פעילים במחאה, ושאלנו אותם בעצם מה הדדליין שלהם, לאן הם רוצים להגיע, בשביל מה הם קימו את המחאה, הם טוענים שהם רוצים דבר ראשון שתקום ועדת חקירה, שתחקור באמת את מה שקרה סביב מותו של אהוביה, זכרו לברכה. בנוסף, הם אומרים ששום גורם משטרתי לא פנה אל המשפחה ולא הביע צער על המקרה, וזה גם אחד מהתנאים שהם מציבים. אנחנו נראה באמת לאן זה יתפתח. אז מה באמת התגובה של השר אמיר אוחנה, ומה הסיכוי של המאבק הזה באמת להצליח? אז בנוגע לשאלה הראשונה, פנינו לשר לביטחון פנים אמיר אוחנה, שבראשית דבריו הוא מצר על המקרה הבאמת מצער, והוא אומר, לא משרד לביטחון פנים ולא משטרת ישראל אחראים על ועדת חקירה כאשר שוטרים חשודים בדברים. בנוסף הוא גם אומר שכשהוא היה בקדנציה הקודמת והוא היה שר המשפטים, הוא הבין את הבעיה שיש עם היחידה לחקירת שופטים, והוא ניסה להקים בעצם ועדה שתוכל לפקח עליהם, מה שבית המשפט בהמלצה של היועץ המשפטי לממשלה תרפדו ולא עבד. בסופו של דבר השר לביטחון פנים אומר, כרגע אלו הנתונים, מי שיכול לחקור זה המח"ש, מחלקה לחקירת שוטרים, שעליהם הם כפופים בעצם למשרד המשפטים. שריה הרוש, תודה רבה, אתה תמשיך לעדכן אותנו בעניין הזה.
ממשלו החדש של נשיא ארצות הברית, ג'ו ביידן, הורה להוציא מהמפרס הפרסי את נושאת המטוסים האמריקנית, אחרי משימה ממושכת שם בשלהי תקופת הנשיא הקודם דונלד טראמפ, בצל החששות הרבים, אז ממתקפה איראנית אפשרית. דובר הפנטגון, ג'ון קירבי, אישר את הדיווחים, אבל לא הסכים לומר אם נושאת המטוסים והכוח הימי המלווה אותה אכן יחזרו לבסיס האם שלהם בוושינגטון. סוג של מסר פיוס לאיראן. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה מיד אחריה. אני עם לוויית הענק בתמרה, ולמה התקשורת בחרה להתעלם מההתקהלויות, וגם נהיה עם התמונות המטרידות של אלימות המסתננים בדרום תל אביב. אורי זקי ומורן סמוני יהיו כאן, כבר חוזרים. מהדורה המוקדמת, חזרנו, אנחנו עכשיו בחלק העיקרי, החם, הלועט של התוכנית. מצטרפים אליי שניים, אורי זקי, מייסד החזית להגנת הדמוקרטיה, וגם יושב ראש הנהלת מרץ, ושלום לך, עורכת הדין מורן סמון, מומחית לענייני משפחה. מה שלומך? מה שלומכם? מצוין. איך אתם מרגישים? מצוין. מוכנים לאימות החם? כן, אוי, בשביל זה לצאת מהסגר, אז זה כבר סיבה טובה, קצת להתווכח עם מורן. קצת להתאוורר, אין ספק, אז בואו נתחיל עם הנושא הראשון. שלוויות ענק בתמרה בנצרת בהשתתפות אלפי בני אדם, ובתקשורת דממה. איך אתם מסבירים את זה? אני אתחיל להסביר את זה, כי פשוט זו לא באג'נדה הנכונה, ומכיוון שאנחנו כבר המון המון זמן עוסקים בהנדסת תודעה, אז הם פשוט לא שייכים למגזר הנכון כדי שירדו בהם בתקשורת. כל הנושא של ההלוויה הזו בתמרה, שבאמת כואב הלב על הבחור שנרצח, אבל היא עדיין לא הייתה צריכה להיות המונית. 10,000 פה מול 10,000 בהלוויה של החרדים, היו צריכים לקבל את אותו סיקור ולא קיבלו מסיבה אחת מאוד פשוטה, פוליטיקה, לא יותר מזה, והנדסת תודעה. מורן, אני, והאמת שגם ליטל, אני לא רוצה לבלבל אתכן עם העובדות. אני קראתי ידיעות אחרונות הבוקר, ידיעות אחרונות, נכון? העיתון שהוא כביכול נגד נתניהו וכל הדברים האלה וזה, זה היה עמוד השער, זאת הייתה הכותרת הראשית. רק היום, רק היום. אבל זה היה אתמול, בערב. אבל היום. רק היום, אחרי שכבר הייתה סערה ציבורית בטוויטר, אחרי שאנשים התרעמו, כלומר אתמול, בכל... אבל ואולי. בוא נגיד ככה, כשהיו את... לא, אבל אני חייבת להגיד שהיו את הלוויות האלו במגזר החרדי, פתחו שידורים חיים, כתבים ממוקדי הלוויות, פריצות ללוויה עצמה, ואתמול דממה, דממת הלכות. זה לא נכון שהייתה דממה. היה באמת, קודם כל היה סיפור של הסיפור המרכזי של סטודנט עובר אורח שנקלע לדוץ בין, או לא דוץ, של יריות בין משטרה לנשק אוטומטי של עבריינים, זה דבר נורא והיום. אדם, באמת, סטודנט לסיעוד מסכן, חיג'אזי. זה עדיין לא תירוץ. זה היה הסיפור המרכזי, כי זה באמת סיפור הזוי. לא, זה לא הסיפור המרכזי. הסיפור המרכזי הוא הסתר להפיבי שהיו בהלוויה. שמישהו נהרג על ידי ירי, שלא ברור עדיין אם זה הירי של העבריינים או של המשטרה. עצם הסיטואציה הזאת, שכאילו נלקחה מסרטי מאפיה של שנות ה-20, אז ברור שזה הסיפור המרכזי בהקשר הזה. אבל איך זה מסדיק את ההלוויה? לגבי הלוויה שלו, היא כן סוקרה, ונאמר בכל מקום שהיא מנוגדת להנחיות הקורונה. אני רק רוצה, את יודעת, אם כבר הולכים את זה ככה, תארו לכם שחס וחלילה היה נהרג מישהו בבני ברק. תראו לכם מה היו הסיפורים אז, ואיזה כותרות היו אז, האם זה היה מקבל אותו סיכור, או הרבה יותר מהסיכור של אותו חיג'אזי מסכן, שנהרג בגלל חילופי האש האלה. אורי יקירי, יש סיכוי שאם זה היה בבני ברק, הייתה מחתזית שהייתה מתיזה ומעיפה את כולם חזרה. מחתזית לא הייתה באף לוויה, וטוב שלא הייתה. ובכל הכבוד הראוי, רגע, ובכל הכבוד הראוי, לגבי הלוויה של המגזר החרדי, כבר באותו ערב. למה המשטרה הגיעה מאוחר יותר, למה הם לא פיזרו בזמן, למה ולמה ולמה. לעומת זאת, לגבי ההלוויה הספציפית הזו בתמרה, דום שתיקה עד יום למחרת, ורק מכיוון שהייתה צעקה בשביל... ממש לא, היה גם אותו ערב. לגבי המשטרה הזו, ובוא לא נדבר על זה. שנהרג אדם,
עובר אורח שלא היה קשור לכלום, חף מפשע, נהרג מירי, כאילו סיטואציה של סרטי מאפיה. אז זה בדיוק... והיה לכם הנדסת תודה. אבל תנו לי רק שאלה, אבל זה בדיוק מה שאני רוצה לשאול אותך, אורי, כי למה זה צריך להיות בצד הסבר? למה אתה לא יכול להגיד, זה לא בסדר וזה לא בסדר? לא הלוויה של החרדים ולא הלוויה של הערבים. למה כל כך קשה להגיד את זה? תקשורת שעשינו פה, למה מה סוכר ומה לא סוכר? לגופו של עניין, ברור שלא צריכות להיות לוויות, לא גם כשאדם רותח, כמו שהיה בתמרה, וגם כשמדובר באחד מגדולי הדור, אני מבין, אי אפשר לעשות, אגב, גם לא אצל החילונים, ולא אצל הדתיים הלאומיים, ולא בגלל אהוביה סנדק, ולא בגלל שום דבר, צריך לשמור, ולא גם בבלפור. גם בבלפור צריך לשמור על מרחק, כי בבלפור ההבדל הוא שמותר, אבל ששם צריך לשמור על מרחק, ולשים מסכות. הדבר הכי משמעותי כרגע זו המגפה, והמגפה הזאת לא מסתכלת מה הצבע של האור, המין, נכון. או המגדר, או הכיפה והגודל שלה והסוג שלה, היא הורגת. ולכן זה הדבר המרכזי שצריך להיות. זה הדבר הבסיסי. אחרי שאמרנו את הדברים האלה, אני לא אוהב מה עשו אלה. וגם... אולי יותר קל לתקשורת לסנוע חרדים. אני פשוט חושבת שמה שקורה זה שבאמת התקופה הזו והקורונה הוציאה, הקצינה, התנהגויות אצל כל מיני מגזרים, וזה לא משנה אצל מי. אין הבדל באמת בין דת, גזע ומין, אבל יש הקצנה ברמת השנאה והפילוג, כי זה משמש לאינטרסים ספציפיים. ומכיוון שהתקשורת שולטת כמעט ברוב הנרטיב שלנו, אז היא מכוונת אותנו לקבל מידע לפי מה שהיא רוצה. זה צריך להיפסק כאן. ומפה אני אומרת לאנשים, צאו החוצה, תראו מה קורה, די עם השנאה והפילוג הזה. היום קיימתי שיחה עם אנשים באמת מהטופ של הטופ של עולם, של המשק הישראלי, ובסופו של דבר כולם תקועים באותו מקום, בהלוויה החרדית, וזה לא נכון, זו הנדסת תודעה. צריך להיפטר מזה. אנחנו גם ככה נמצאים בתקופה מאוד מאוד קשה. את עושה קצת הנחות, זה לא בדיוק לא, אני לא עושה הנחות, אני פשוט באה ואומרת, צריך להכניס את כולם הביתה. תשמעי את הקולות. צריך להכניס את כולם הביתה ולהפסיק עם הנושא שזה מותר ולזה אסור. אני מקווה שמי שצופי ערוץ 20 ומכירים אותי יודעים שאני לא בא מראש עם פוזיציה, בטח לא אנטי חרדית, אני אדם מאמין בעצמי ומסורתי. ממש לא בא עם הקצף בשפתיים נגד החרדים. אבל יש פה מה שמיוחד לציבור החרדי בהקשר של הקורונה, הוא תמיד נכון, אבל בהקשר של הקורונה זה עלה, וגם עולות זעקות מתוך הציבור החרדי עצמו, זו העובדה שיש איזה מין אוטונומיה שהיא מתריסה כלפי הנחיות החוקיות של המדינה. אין וההבדל, ספק. אגב, בין הציבור הערבי לציבור החרדי, אנחנו מדברים על זה, שבשניהם יש הפרות חמורות ובעייתיות מאוד, שהנהגת הציבור הערבי, לפחות ככל שאני שומע, והנהגה בכנסת והנהגה אחרת, קוראת כן להיענות להנחיות, בעוד שההנהגה הרבנית בחלקה קוראת לא להנות. אני לא חושבת מהמנהיגים מהעולם הערבי יצא... לא מהעולם הערבי, נדבר פה באזרחי ישראל. אני אומרת פה, מהמגזר הערבי שיצא נגד ההלוויה שהייתה בתמרה. אני לא שמעתי שום... אני לא יודע לגבי ההלוויה הזאת. לא, אני לא יודע. לגבי הנושא של ההלוויה של החרדים, שמעתי את כולם. שמעתי את איימן עודה, שמעתי את אחמד טיבי, שמעתי את ברכה, שמעתי אחרים שדיברו נגד ההפרות האלה. ממש הלכו וזעקו לציבור שלהם, שבו בבית. כן, אז אנחנו נשארים בענייני קורונה וממשיכים לעניין הבא. אחרי הסגר הארוך והקשה הזה, אם אנחנו פותחים לקראת סוף השבוע, כולנו נראה מגעים חברתיים עם המשפחה, עם החברים, אין סוף. מסחר, במידה ויפתח, ימשוך אליו מיליוני אנשים. היום הזה יכונה בהמשך יום שישי השחור. אז נתניהו אדלשטיין ומשרד הבריאות מעוניינים להאריך את הסגר עד ליום ראשון, והם טוענים שבשלושת הימים הנוספים ניתן יהיה לחסן עוד כ-200 אלף איש. מנגד, בכחול לבן מעריכים שחייבים להתחיל לפתוח את המשק באופן מדורג. אורי, איפה אתה על הסקאלה? אני דווקא בסקאלה הקיצונית. אני חושב שאנחנו באמצע אירוע שאנחנו עדיין לא מבינים אותו. הסיפור של המוטציות שהולך וצובר תאוצה, אנחנו שומעים גם כן על הורדת הגיל של מתאשפזים, אנחנו שומרים על כל מיני מקרים, נשים בהיריון, כל מיני דברים כאלה. Better safe than sorry, כמו שאומרים באנגלית. אני חושב שיש סכנה מאוד גדולה, בטח שהוא כמה ימים, וגם החזרה הפעם, החזרות הקודמות, השיטת האקורדיון הזאת היא נוראית. אסור לעשות אקורדיון. אני מקווה מאוד שנתניהו, אדלשטיין וגם גנץ יהיו הפעם יותר זהירים ולא ילכו אחרי
אני מבין, באמת, ליבי ליבי אל הסוחרים, אל התיירות הפנים, אל הברים, אל המועדונים, וגם לכלל אזרחי ישראל שרוצים כבר לצאת מהדבר הנורא והקשה הזה, כן. אבל הבריאות יותר חשובה. וצריך לעשות את זה מאוד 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 בזהירות, כולל את מערכת החינוך. מורן, את מסכימה? בעיקרון, אני מסכימה שהבריאות היא הדבר הכי חשוב כרגע, ובאמת אנחנו נמצאים באמצע של תקופה שאנחנו לא באמת יודעים לאן זה מגיע. אבל הסגר במתכונת הזו לא יכול להימשך. זה מה שקוראים אצלנו בשכונה, אלק סגר. זה לא ממש סגר. זה כאילו סגר וכולם בחוץ. והיחידים ממש שנפגעים מכל זה הם הסוחרים. ואנשים שבאמת עברו לעבוד, אנחנו יצרנו בעיה כזו גדולה בכלכלה, כי זה לא שאנשים הפסיקו לעבוד. הם מקבלים אבטלה בחלק מהמקרים וממשיכים לעבוד במזומן. והתקופה שהמדינה שלנו תצטרך כדי להתאושש מהמשבר הכלכלי הגדול הזה, היא הרבה יותר מדי גדולה. אז או שסוגרים הרמטית, AKA אוסטרליה, או... ניו זילנד. טוב, אוסטרליה אי אפשר לסגור עליה, בן אדם אחד שהוא חולה, כן, בואו נסכים על הדבר הזה. אז אני אומרת, לסגור לחלוטין זה גם בלי הלוויות, ובלי הפגנות, ובכל הכבוד באמת, לכל המפגינים. אגב, גם באוסטריה וניו זילנד היו הפגנות. לא מדויק, לא מדויק, כי בוויקטוריה סגרו ואסרו הפגנות וכנסו אנשים. בניו זילנד היו הפגנות, אני אין בעיה, בגלל זה לקחתי את אוסטרליה. אני אפילו לא אידרדר לשיח הזאת, אבל כן הפגנות, לא הפגנות. אבל אולי, אבל אולי... כל עוד הסגר לא הרמטי, אז תשחררו גם את הסוחרים, תנו לכולם לחזור לעבוד. אבל אולי, אורי, כאן בדיוק נעוצה הבעיה, שציבור אחד רואה שציבור אחר בשם ערכיו, בשם הדמוקרטיה, יכול לצאת, להתקהל, להפגין. אנחנו עכשיו מתחיל הזה של הציבור בהנחיות של הממשלה, אולי נובע מהעובדה שלחלק פותחים, לחלק סוגרים, הלוויות אסור, הפגנות מותר, אז אלה אומרים, נוצרה איזה אדרלמוסיה. הרי זה הטיעון של, של כל האנשים שהם לא, גם אנחנו בתוך כדי מערכת בחירות, ובאמת, הממשלה שלפני כן הייתה מאוד מפולגת, ועם ראש ממשלה אני חייב להגיד את זה, שאומנם גילה עכשיו את אחדות העם ואת הצורך בה, אבל באורך כל 10 שלטונה האחרונות, הפריד ושיסה, ופתאום הוא מתפלא שאין אחדות בעם. אז אני אומר שוב, הרי מי שאומר על החרדים אומר, הנה, אני רואה אותם, ובוא רגע, בואו תסתכלו לי בעיניים. אם לא הייתה הפגנה אחת בבלפור, האם החרדים היו נוהגים אחרת? אנחנו יודעים שלא. זה חלק מהם נוהגים מסוים. אתה לא יודע ואתה לא יכול לחזור את זה. בוודאי שכן. אבל הכל התחיל בסופו של דבר, בצורך הבלתי נלאה, להכניע את נתניהו לעניין ההפגנות. אם זה לא היה מתחיל, אז גם החרדים לא היו צריכים להרגיש את הצורך להכניע לצרכים שלהם. אם נתניהו היה באמת מעוניין, בגלל הבריאות, להפסיק את ההפגנות, הוא לא היה צריך לבוא אל המפגינים, להגיד, זה אנרכיסטי, והם עושים את הצרכים שלהם בין ליד המכוניות ודברים כאלה. הוא היה צריך להגיד, אחי הישראלים, אני מבין את זה שאתם כועסים עליי, אני בכל זמן אחר, הייתי מבקח איתכם, עכשיו יש בריאות, עכשיו יש בריאות, אני מבקש מכם, ממש לא, זה בדיוק המנהיג של נתניהו אינו, הוא לא יודע להושיט יד, הוא לא יודע להתרומם מעל הפוליטיקה ומעל הפלגנות, אם הוא היה עושה את זה, היו מכבדים אותו. אז אני חייבת לשאול אותך, כי אתה מדבר איתי על פלגנות, אבל כשיוצאים אנשים לרחוב להפגין נגד תוצאות בחירות, נגד הדמוקרטיה, מה זה אם לא לירוק בפרצופם של למעלה ממיליון אנשים שהצביעו לממשלה הזו בדיוק, ובוא לא נשכח שעוד רגע... ממש לא הצביעו לממשלה הזו בדיוק. אני חייבת גם להגיד לך, עוד רגע יש בחירות, מה כל כך דחוף להפגין? מה בוער להפגין? כל הפגנות הלך, יש בחירות עוד רגע. קודם כל, בדמוקרטיה לא שואלים מה בוער להפגין, כן, אנשים הם מאוד... יש בחירות עוד רגע. חוקים של נתניהו, גם בית המשפט קבע, ואושש את מה שנאמר בחוק, שזה חוקי. אבל יכול להיות חוקי ומסריח. גם היה חוקי שגולדה מאיר זכתה ברוב עצום אחרי מלחמת יום הכיפורים, היו נגדה הפגנות שהתחילו במוטי אשכנזי, בסופו של דבר היא התפטרה. מותר לדרוש במדינה דמוקרטית שראש ממשלה התפטר, כולל אם זה מיעוט מבוטל, וכולל בטח אחרי בחירות מערכת שנייה ברציפות, שהיה רוב למי שהתנגד לנתניהו, והרוב הזה נשדד על ידי הנציגים שהוא בחר. אורי, אז מה שאתה אומר, יש לנו חודש וחצי. אני כן אומר שאני חושב שההפגנות האלה צריכות להיות מאוד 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 אחראיות. אני חושב שברוב המקרים זה ככה, לצערי הרב השוליים זה לא. אז מה שאתה אומר בעצם, יש לנו עוד חודש וחצי בחירות, אבל היי, למה להמתין לבחירות? בואו עכשיו נפגין, כי זה העיקר של הדמוקרטיה. נכון. אז מה אם אנחנו באמצע מגפה? אז מה אם אנחנו צריכים לשמור על בידוד? אפשר להפגין באופן שלא מסכן? בואו נפגין, כי זה הדבר הכי חשוב כרגע. אפשר להפגין? זה הערך הכי עליון. אורי, בשלב מסוים צריך לצאת מהפוזיציה. אני לא מאמין שנגררנו לשיח על ההפגנות, אבל אני לא אפריע לך, זה הנושא. אל תפריע לי בבקשה. יש עכשיו, זה הנושא ההפגנות. זה מהפוזיציה. לפני דקה וחצי באת ואמרת, אנחנו נמצאים פה הפריעו לך הפגנות נגד ההרג של אהובי הסנדק, זיכרונו לברכה? קודם כל, מפריע לי. הפריע לך, דיברת ככה? שנייה. דיברת ככה? לא דיברת, את באה בפוזיציה. חברים, אפשר להפגין, גם בזמן קורונה, רק עם מרחב, עם מסכות.
לא שומעים אותי. מכיוון שקולך חזק יותר, ואתה ממש מתעקש להעלות אותו, אז אני לא אעלה אותו, אבל אני כן אגיד דבר כזה. אני אדבר בשקט. בדיוק. הראשונה שאמר, אתה לא יכול להחזיר אליי טיעונים שלי. כשאתה בא ואומר, אנחנו באמצע תקופה של מגפה, הדבר הכי חשוב זה בריאות, בואו נשמור עליו. אתה לא יכול באותה נשמה לבוא ולומר, אבל היי, חבר'ה, אנחנו דמוקרטיה, והערך העליון זה לשמור על זכות הביטוי וההפגנה. מורן, זה לא עובד ככה. אני לא אומר את זה, אני לא ממשלה. כי לסגור את כולם זה לסגור את כולם, וזה באמת לא מעניין מאיזה מגזר. כל עוד זה חוקי, כל עוד זה חוקי, זה בסדר. אם הממשלה והכנסת רוצות לאסור את ההפגנות, יש להן את הסמכות לעשות את זה. איזה סיכוי יש לאסור את ההפגנות אם הדברים נראים היום? אם הממשלה, ואם ראש הממשלה פועל לעשות את זה, כמו שאמרתי קודם, הוא גם היה יכול לעשות את זה. אם מה שמעניין אותו זה הבריאות, ולא החשש לכיסאו. אוקיי, יאללה. היה דיון מעניין, אבל יש עוד נושאים לפנינו, בואו נעבור לעניין הבא. מספר, בלי מספר, אלא מועמד שלנו לתפקיד שר הבריאות, פרופסור ליאוניד אידלמן. כן, אז פרופסור ליאוניד אידלמן, המועמד של ליברמן להיות שר הבריאות, המליץ על שליחת הילדים לבתי הספר ולגנים, ואני מצטטת, הוא אומר, צריך להחזיר את הילדים למערכת, בעוד שבוע המצב לא ישתפר, בסופו של דבר יהיו אלפי ילדים שיפחדו לצאת מהבית. אז אני רוצה לשאול אתכם, מה יהיה עם כל מכחישי הקורונה במפלגה של ליברמן? אני רוצה לראות באמת את הבוחרים הבאים בכנסת שיבחרו בליברמן, ואחרי זה יצטרכו להסביר, איך הם העלו מועמד לכנסת שגרם לכל כך הרבה נזק. אתם ידעתם שהאחוז מתחסנים בקרב הצעירים הלך וירד מכיוון שהאחוז מכחישי הקורונה הלך ועלה? זה לא עובד ככה. ואם את מדברת על מכחישי קורונה, זה היה ליברמן שאמר שמשרד הבריאות לא מוסר לכם את כל הפרטים, יש הרבה מחוסנים שנפגעו, שחלו, לא מוסרים לכם את כל הפרטים, והוא אגב בעצמו התחסן את שני החיסונים. הוא התחסן את שני, זה מדהים לגלות שדווקא מכחישי הקורונה הגדולים הלכו והתחסנו, בין אם זה ברק רביד ואורלי וגיא וליברמן, והאנשים שמועמדים מהמפלגה שלו, שהוא אפילו לא זוכר את שם המשפחה שלהם, אבל כל אלה בסופו של דבר גורמים נזק כל כך גדול, שאני באמת רוצה לדעת מי האנשים שמצביעים לליברמן, ועל סמך מה הם מצביעים לו. כן, אורי, אנחנו ממש לא רואים מעומד אחר מעומד ברשימה, גם חבר הכנסת אלי אבידר, שהוא מפגין עם מכחישי קורונה, מבחינתו כל הפגנה שהיא נגד נתניהו היא לגיטימית. טוב, אני לא, אני מודה שאני אף פעם לא אהבתי את הקו של ליברמן. אתם גיליתם את זה לאחרונה, כשהוא, אתם הכוונה ימנים, כן? כשהוא עבר, כשפתאום הוא עבר להיות נגד נתניהו, כשהוא עשה קמפיינים דומים נגד ערבים, זה היה בסדר. אני חושב שליברמן יש בו משהו מאוד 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 בעייתי, מאוד פופוליסטי, מאוד מסוכן לאורך כל השנים. קודם כל, אני אתחיל מזה. תלכו להתחסן. תלכו להתחסן. כל מי שעכשיו פתחו את זה לכל הגילאים, אני הייתי מאומת קורונה, ואני עדיין, ברגע שיתנו לי, אני אלך ויתחסן, להיות בצד הבטוח, כי זה הדרך היחידה לעצור את המגפה הארורה הזאת. אז קודם כל, זה הדבר הראשון. לגבי מה שאמר פרופסור אידלמן, אני מאוד מקווה, כי מה שאת הבאת מהציטוטים שלו, זה אותו החשת קורונה. זה להגיד, יש משהו במה שהוא אומר, מערכת החינוך, הנזק שנגרם לילדים, בטח לפעוטות, הוא דבר מאוד מאוד רציני, צריך למצוא את הדרך להחזיר איכשהו את מערכת החינוך בצורה זהירה. בואו נחזיר את הילדים לבתי הספר. ראינו מה היה אחרי ההצעה של רם שפע. שמענו פה איזה, שמענו פה איזה אינסר. לגבי מה שאלי אבידר אמר לחיסונים, אני מסכים לחלוטין. מה שאידלמן אמר, בכל זאת רופא, בכיר, אני הייתי מעדיף לשמוע קצת יותר. אני לא יודע מה הוא אמר פשוט, אני לא יודע. הציטוט שנתת יכול להיות שיש בזה משהו. צריך למצוא את האיזון. הרי לא נוכל לחיות בסגר, כמו שאמר מורן בעצמה קודם, לאורך שנה, שנתיים ושלוש, שדעתי זה הולך להיות האורך של הקורונה. אז בוא נעשה חודש הרמטי, את כולם לסגור בבית, ואחרי חודש נוכל להוציא את כולם בבית. יכול להיות. אגב, מה שצריך לעשות באמת הרמטי, זה לסגור קודם כל את נתב"ג, ולא לשבועיים ולא לשבוע. לצערי הרב, אני אומר את זה כאדם, שטס הרבה גם לעבודה, גם לבילויים, את נתב"ג צריך לסגור לטיסות נכנסות, צריך למצוא פתרון לישראלים שתקועים בחול, ואי אפשר להשאיר את זה ביום אחד, מחליטים הכל סוגרים וזהו, ואנשים לא יודעים מה לעשות, צריך לעשות איזושהי דרך, וכמובן, עם בידוד נוקשה, רציני, במלונית, לא בבית, עם מעקבים למי שחוזר, כי הדרך שלנו, החיסונים לא יהיו יעילים, אם יתחילו להגיע לפה כל מיני וריאנטים, שפשוט ירסו את כל המבצע הנהדר הזה. ובכל מקרה, לא לפתוח כרגע את מערכת החינוך, כמו שהמצב נראה, כן צריך למצוא פתרון, אבל לא במתכונת שהדברים מתנהלים עכשיו. כן, מגפה משתוללת, אין ספק, אבל בואו בטר סייף דן סורי, אמר אורי ואני טוב בעניין הזה. יאללה, בואו נעבור לעניין הבא.
קול! חייל! אני גן! אומייגאד! אומייגאד! כן, מה שנקרא עוד יום בדרום תל אביב, רואים שם את ילדי המסתננים מגיעים, דורשים את מגרש הכדורגל, הילדים לא מסכימים ופשוט דופקים להם שם מכות. מה יש לכם לומר על זה? מה שיש להגיד קודם כל, שתופעות של עבריינות ואלימות צריך להילחם בהן, זה לא רלוונטי. אני חושב שיש פה איזשהו סאבטקסט, גם בסרטון הזה, וגם בכל האייטם הזה כרגע, שאומר, הנה, באו האלה מבחוץ, המסתננים, והם מכים את אלה שלנו. חבר'ה, יש עבריינות ואלימות בנוער היהודי, בנוער הערבי, בנוער האתיופי, וכן, גם בנוער של מבקשי המקלט. אבל אורי, האלימות של דרום תל אביב זה לא אלימות של צפון תל אביב, אתה מסכים איתי? האלימות של דרום תל אביב היא קיימת, וצריך להילחם בה, צריך להילחם בה באמצעות אכיפת חוק רצינית. זה לא קשור מה המוצא של האנשים האלה. אני מוכן לדון כל יום האם ואיך צריך להיות המעמד של מבקשי המקלט פה ושל מאגרי העבודה. יש לי דעות בנושא. הסיטואציה הזאת היא סיטואציה של אלימות, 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 שצריך לעצור אותה. יש, כולנו מרגישים את ההפקרות שקיימת, לא רק האלימות בכביש, אנשים. מי מאיתנו לא חווה שמישהו כמעט נתן לו מכות בגלל איזה משהו קטן בכביש ודברים כאלה? חבר'ה, כן, יש אלימות בחברה הישראלית. לא, זה לא קשור המוצא שלהם, עם כל הכבוד. זה נורא יפה שהכל נשמע כשאתה מתאר את זה. זה בכלל לא קשור לעובדה שזה דרום תל אביב. זה בכלל לא קשור לזה שהחלק הזה של תל אביב הוזנח ברמה כזו שבקושי המשטרה נכנסת לשם. נכון. זה בכלל לא קשור לזה ששפי פז נמצאת במעצר וזה לא נתפס לכם כהפרה של זכויות אדם. לא, זו אלימות כמו כל אלימות אחרת. היא נכנסה לגן ילדים והיא משם על ילדים. זה לא בדיוק איזה לוחמת חופש גדולה. היא לוחמת חופש בתפיסה שלה בדיוק כמו שאתה... כן, שחכמה לילדי הגן. נו, באמת. היא לוחמת חופש בתפיסה שלה בדיוק כמו שאתה בתפיסה שלך. אני לא איים בחיים על ילדי גן באף מקום בעולם. גם היא לא איימה על ילדי גן, ואני אתקדם משפי פז כי היא לא האייטם, ואני לא אתן לך להסיט את זה לשם, כי זו לא אלימות כמו כל אלימות עבריינית. מדובר פה בסוג של כיבוש של אזור מסוים בתל אביב, ואם ניקח את זה שנייה לבחירות, ראש עיריית תל אביב זה חולדאי. תחשבו על זה, שאם אתם בוחרים בחולדאי לכנסת, למעשה אתם בוחרים במישהו שבחר במשך עשרות מורה, שנים להזניע. מורן, רוב תושבי דרום תל אביב לא מקבלים את התפיסה הזאת. באמצע, אני רוצה לסיים את זה. תשאלי את שול הקשת. הוא בחר להזניח אזור שלם בדרום תל אביב במשך עשרות שנים, נתן לכיבוש שלם והזנחה, וזה אותו דבר יהיה גם בבחירות הארציות. זה השיפוי בין תושבים לתושבים. תחשבו על זה כמה הוא יזניח את טבריה וקריית שמונה ודימונה. הוא פורש, אז יחשו את רון חולדאי. אבל רק אני רק רוצה להגיד... אין מה, כל עוד הוא פורש, הכל סבבה ואיזה כיף לנו שהם צריכים לזכות בה בתל אביב. שהתפיסה הזאת שמובאת פה כאילו כל תושבי דרום תל אביב היהודים מתנגדים לשהות שם של מבקשי המקלט ותולים בהם את כל הזה, זה פשוט לא נכון. אתה יודע למה הם לא מתנגדים? זה מזעזע בעיניי. אל מול המועמדים של שפי פז בראשות הוועד השכונתי. אורי, אתה יודע למה כל תושבי מדינת ישראל לא מתנגדים או לא כזה מפריע להם? כי הם לא חיים שם. תושבי דרום תל אביב בחרו במועמדים של שול הקשת שמתנגדים. אני רק במשפט, מי שלא גר בדרום תל אביב לא יודע מה זה ללכת ברחוב הלילה איתה, אבל איתה, מאה אחוז. ולא לדעת מי יקפוץ עליך איזה פושע או איזה אני, אנס. אבל מה שאני אומר זה לא עליי, אני לא גר בדרום תל אביב. ומי שלא גר שם לא רואה ולא חווה את המציאות הזו. ושוב, ואנשי דרום תל אביב עצמם, מהשכונות האלה, הם שבחרו בשול הקשת לרשות הוועד המקומי, למרות העמדות שלה שהיא אורגנת ההפגנות, בעד מבקשי המקלט. זו עובדה שגם תושבי דרום תל אביב לא חשים את הדיכוטומיה הזאת שכולנו נגד השחורים שמגיעים מאפריקה. ואגב, הייתה לך כאן הזדמנות גם לצאת נגד הממשלה שלא טיפלה בעניין הזה. אני אמרתי את זה, בזה אני מסכים עם מורן. שהזניחה את המשטרה, העירייה, זה שיש, המצב בדרום תל אביב הוא קשה. לצערי הרב בכלל, יש השתוללות של אלימות, של עבריינות, שבתברה יורים שוטרים וגנבים, כמו באיזה סרט מאפיה, זה דבר בעייתי מאוד. זה הזנחה של מגזרים ומקומות. אז זה לא כל האלימות שקיימת במדינת ישראל. זה מקומות שלמים שהוזנחו על ידי רשויות מקומיות והממשלה, ובהם צריך לטפל, ודרום תל אביב, אי אפשר להתעלם, היא סוג של אזור גטו. אני מסכים, לזה אני מסכים. לזה אני מסכים. אי אפשר להתעלם מזה. אני מסכים איתך לחלוטין. אני רוצה את זה כסטיקר, שהוא מסכים. שהוא מסכים. יאללה, אורי זקי יסכים, אנחנו עוברים לעניין הבא.
זה נועם של טרה. אין בזה חומרים משמרים. אה, ברור, אני יודעת. התכוונתי ללחם. אצלנו סנדוויץ' זה נועם משני הצדדים, נועם באמצע, ו... הופ! כן, כבר הרבה זמן שלא הייתה לנו כאן, מה שנקרא, כמה שבועות, שלא הייתה לנו כאן איזה פרסומת שמוציאה את השד הדתי, והנה הפרסומת הזו של טרה גוררת מאומות ברשת, עם הייצוג, המזרחי, העילג, האימא שמדברת בשפה נמוכה. מה דעתכם? אני עוד חייבת להגיד, קצת התעייפתי מכל הפוליטיקלי קורקט הזה. כבר אי אפשר להוציא מילה מהפה בלי שאיזה מישהו ממקום אחר בא ואומר, זה לא בסדר שאתם אומרים את זה. אסור לדבר על נשים, אסור לדבר על גברים, אסור לדבר על מזרחים, אסור לדבר על אשכנזים, אסור לדבר על ערבים, אסור לדבר על חרדים. די, תשחררו, תנו קצת חופש ביטוי. אני לא מצליחה להבין איך זה מתיישב עם כל הנושא שכולם דורשים פה חופש ביטוי, ובד בבד מצמצמים את חופש הביטוי, שהוא באמת לגיטימי, שיח מצחיק ונחמד, והופכים את הכל לנורא דתי וכבד. כן, אבל מורן, כשיש אימא אחת, שיש לה נראות יותר אשכנזית, בלונדינית, היא חכמה, היא אינטליגנטית, ואימא השנייה שיש לה מראה יותר מזרחי, ואותה מוציאים כפחות חכמה, כן, יש פה בעיה? אני מסכים עם טל, הנה, הפעם אני לא מסכים עם מורן. אני זוכר, אני חזרתי מארצות הברית לפני משהו כמו 7 שנים, הייתי הרבה, זה גם הייתה ארצות הברית אחרת, שלפני טראמפ, שבאמת ה-PC היה יותר, ובכלל הנימוס הכללי, דברים שלא מראים בטלוויזיה, וחזרתי והיו כל כך הרבה דמויות, אגב, בעיקר בפרסומות, דמויות נלעגות מזרחיות, ואני מודה, הצד המזרחי שלי התקומם, ולא הבנתי איך זה יכול להיות, איך מקבלים את זה פה, איך זה ככה עובר, וזה בסדר גמור. אבל מה ראיתם בזה לא... לג? אמיתי, מה ראיתם בפרסומת הזו לג לאותה אישה שאת מנסה להתקבל בעיניי? את רואה, היא מנסה להתקבל שם ולהוכיח, והנה היא לא וידיעה בגלל מה זה סנדוויץ' ונועם וזה. נכון. חבר'ה, כן, פוליטיקלי קורקט, כל דבר בעולם צריך להיות במידה, אבל זה דבר, עדיף... להיות better safe than sorry, יותר מדי better safe than sorry. עדיף להיות במקום שלא לפגוע, ובטח ובטח לא לפגוע באותן קבוצות שכל החיים פוגעים בהן. שכל החיים פוגעים בהן. נכון, אני חושבת שבאופן כללי יש בעיה עם איזושהי הבניית מציאות בפרסומות. כלומר, הנשים חטובות, הילדים בלונדינים, התינוקות עם עיניים כחולות. הגברים חזקים וחסונים. לא, כאילו מוכרים לנו איזה משהו שהוא כמעט לא אמיתי רוב הזמן. ולכן, בעיקרון פרסומות מוכרות לנו פייק, מוכרות לנו סוג של תמונה שרוצים לצייר לנו. זו פרסומת. זה מגיע אלינו נכון. וזה משפיע, הילדים רואים את זה מורה. ברור שזה משפיע. אבל דווקא אני הייתי לוקחת את זה מתוך מקום של לבוא ולנהל עם הילדים שלנו ועם הנוער שיח של תראו את זה ולהבחן את הפרסומת הזו, במקום להתנגד לה ולהשתיק. למה היא צריכה להיות שם? למה זה מוכר בכלל? היא קיימת ואין מה לעשות. נו, ברור שיש מה לעשות. היא קיימת עם עובדה שאנחנו יושבים ומדברים פה עליה. ולהוריד את הדברים האלה. הסיבה שהיא נעשתה ככה, כדי שאנחנו נוכל לדבר עליה. אז היא השיגה את האימפוט שלה. היא הפכה להיות גם משודרת בתוכנית טלוויזיה, ולא במסגרת הפרסומות. אז אני לא חושב שהכל מותר בשביל לקבל עוד רייטינג. אבל זה לא כזה נורא. וצריך, ואין מה לעשות, יש כל הזמן לעג, לאורך כל השנים, שנים ארוכות, לדמות המזרחי והמזרחית, עוד יותר אגב, ואני חושב שהדבר הזה צריך להיפסק, וזה לא יכול להיות שזה יהיה בטלוויזיה, ויש את השיפור. אנחנו רואים יותר צבעים בטלוויזיה, אנחנו רואים יותר גוונים בטלוויזיה, יש שיפור, זה לא שהמצב הוא סטטי. כן. הדברים האלה צריכים להיעלם. אני נוטה להסכים איתך, אורי, ובואו נעבור לעניין הבא. לפני כשבועיים זומנתי לחקירה בתחנת משטרת אריאל, כשהגעתי לתחנה, מסתבר שאני נחקרת על פוסטים הפייסבוק, באבון הסתה וגזענות. הפוסטים רומם ככולם עוסקים בפיגועי טרור, מעשי פשיעה לאומנית, כאלה ואחרים. מסתבר שאת התלונה מגישו מהמרכז הרפורמי לדת ומדינה. ארגון שראה לנכון להתיישב עליי ולנסות לסתום לי את הפה. זהו, אירוע מאוד מזעזע וחמור, ניסיון השתקה מכוער, חקירה פוליטית לכל דבר ועניין. ברוך השם, אנשים מכוננו עזרו לי בדבר הזה, ואנחנו בתהליך. העתיק הוא עבר לפרקליטות להמשך חקירה. כן, אז הילד לש שראינו בסרטון כתבה איזשהו פוסט בפייסבוק נגד מחבלים, דופקת לה בדלת המשטרה, מזמינה אותה לחקירה, היא מקבלת חסימה, לא מעט אגב חסימות מפייסבוק, מה קורה פה? אבל איתה, אני חושב שמין הראוי, באמת, אני לא יודע. אני לפעמים יש אצבע קלה על הידה, גם כן הייתה משוררת ערבייה ישראלית שישבה בכלא על שיר שהיא כתבה, יש לפעמים יותר מדי אכיפה דווקא בנושאים האלה. השאלה מה היא כתבה? אני לא יודע. יש עבירת ההסתה לאלימות
חוק היא ברורה. אם יש הסתה ממש לאלימות כנגד, או דברי גזענות, אז כן, מכיוון שכל האייטם הזה שאנחנו רואים פה... היא כתבה שם פוסט, פוסט נגד מחבלים. מה זה? אבל השאלה מה היא כתבה פוסט נגד מחבלים? גם מה זה מחבלים? ליטל, זה פשוט מדי להגיד את זה ככה. מה זה מחבלים? אנחנו שומעים את הצד שלה. כן, הרי יש כאלה שאומרים שאיימן עודה הוא מחבל. חצי מהזמן אנשים... יש כאלה שאומרים שסלים טועמה הוא מחבל, שכל ערבי הוא מחבל. שמעתי כל מיני דברים. אני רוצה לדעת מה היא כתבה, ואז אני יכול להתייחס... זה לא רלוונטי מה היא כתבה, זה בדיוק העניין. מכיוון שיש שיח מאוד ברור ברשתות החברתיות, בואו ניקח שנייה את טוויטר, והשיח הזה הוא מכל כיוון קיצוני יכול להיות, זה אבסורד לזמן אותה לחקירה. איך את יודעת? כי זה לא משנה מה היא כתבה, לא משנה מה כותבים, הכל אפשר לכתוב. טוב, בוא אנחנו... נאמר את זה כך, ובצורה הכי ברורה, עד שלא יזמנו את כל אלה שהסיתו לפגיעה בראש הממשלה לחקירה. אבל זימנו אותם. לא את כולם. זימנו אותם. לא, באופן בררני, ובחלק מזה בחרו בפינצטה כדי שיוכלו להגיד עשינו את זה. כל האכיפה היא אכיפה הייתי בררנית. הייתי שמח לראות מה היא כתבה, הראוי, ואז התייחס. הייתי מעדיפה שמשטרת... ואני חושב מן הראוי היה להראות את הפוסט שלה, ואז לראות האם באמת יש שם משהו שהוא עד כדי כך מקומם. אני אגב, ברוב המקרים הייתי אומר, הייתי מסכים עם מורן, רק אני רוצה לראות, אני לא רוצה לחפות דעה. אתה לא מודה לך לקרוא, אתה תסכים איתי שהוא לא כזה מקומם. אתם לא חושבים עוד שיש רדיפה כלפי ימנים ברשת הפייסבוק? כלומר, ראינו את הנדסת התודעה נגד הנשיא טראמפ. הנדסת התודעה? אתם ראיתם שאנשים נהרגו, שישה אנשים נהרגו, שני שוטרים נהרגו שם בקפיטול? זו הנדסת התודעה? באמת? זה דבר אתה לא יכול להתעלם ממי שהתחיל את המהומות. אוי, נו, אחי, ואתם עושים לעצמכם הנחה בזה שאתם ממציאים כל מיני תיאוריות קונספירציות הזויות, שאפילו המפלגה הרפובליקאית לא מאמינה להם. איפה אתם חיים? כן, לפעמים מילים יכולות להרוג. בגבעת הקפיטול, מרכז הדמוקרטיה האמריקאית, נהרגו אנשים, נהרגו מפגינים ונהרגו שוטרים. זה דבר מסוכן באמת. טוויטים יכולים להרוג. אנשים נהרגו, אנשים, תחשבו על זה, אנשים נהרגו, איבדו את החיים שלהם בגלל הטוויט הזה. אבל אולי, אולי, אבל אולי יורי זה קצת ביצה בתרנגולת. אולי הציבור נעלב שהפייסבוק וטוויטר מתחילים לצנזר לדונלד טראמפ. זה קרה בעקבות הדבר הזה. זה היה בעקבות הדבר הזה. לא, ממש לא. אולי טוויטר ופייסבוק מאוחר מדי עשו את זה. היו צריכים לעצור אותו הרבה לפני, ואולי כמה אנשים היו עוד חיים, וחס וחלילה, עוד הייתה גם הפיכה בארצות הברית. כן, אי אפשר להגיד שהכל יכול להיות. איפה שיש סכנה על אלימות אמיתית, מימין, משמאל, מכל מקום, יש חובה על החברות האלה, שמרוויחות מהשיח המתלהם והגזעני והמסוכן והאלים הזה, מכל כיוון, צריכות לשים לזה כן גם גבולות. כן? אני, למיטב זיכרוני, מרץ פרסמה איזה כרזה גם מתלהמת עם... עם ערב, נכון? נכון. זה לא ממש קטע של שלום היה שם, ובטח לא של איכות. והשיח המסית מתחיל מהבית. שאומר לא להשיח המסית מתחיל מהבית. לפתוח את עמודי התורה בזמן סגר שהמגפה משתוללת, שזה מסכן את בריאות הציבור, זו עובדה, זה לא דבר שהוא מסית. אגב, אני חייבת את ההתייחסות שלך, אורי, לאותה כרזה של מרץ. אז אני אומר שוב, הטעות היחידה... שהייתה ממש גובלת באנטישמיות, לא פחות. אוי, נו, באמת. והסתה. הטעות היחידה... אני לא מבינה שלא זומנו אנשים לחקירה. שעשו את הקמפיין מרץ בכרזה הזאת, שהוא לא כיוון למי זה. יש אנשים שלא יודעים שזה אביז'ניצר. החרדים מפיצי מחלות. באמת? החרדים, סליחה, יש, התחיל הסגר והוא אמר, אנחנו מחר פותחים את תלמודי התורה שלנו, הוא אכן סיכן את בריאות הציבור שלו קודם כל ושל כל מדינת ישראל. ואיך זה יושב בקנה אחד עם הכנזה? כשרואים את התמונה של אביז'ניצר, יודעים טוב מאוד שזה אביז'ניצר, אז שלא יגלגלו עיניים. אז רגע, שידרתם את זה לחרדים? ולכן זאת הייתה טעות, שלא כתבו את השם שלו, זה אנשים אחרים שיכולים לחשוב שאולי זה סתם חרדי, ובזה אני גם כן ביקרתי את הכרזה. עצם הכרזה, לשים מנהיג ציבור שאמר, עצם זה שאין לי מושג, עצם זה שמנהיג ציבור אמר כזה דבר, הוא אכן מסכן בריאות הציבור. לא, כי אתה אמרת שאתה בעד PC, ואתה בעד להתחשב במגזרים, ולא לצגזנים, ולא להחתים במגזרים שלמים, אז פתאום זה בסדר? מנהיגי ציבור, בין אם זה אלי אבידר, ובין אם זה... אביז'ניצר, כשמסכים בריאות הציבור, זכותנו להגיד שדבר הזה מסוכן. זה נורא יפה, ובאמת, אחד הדברים היותר יפה נפש שיוצאים מהאנשים ממחנה השלום, זה היכולת לבקר אנשים אחרים בלי לראות את הגיבנת שלהם. איזה גיבנת? הגיבנת המסיתה, הגיבנת המפלגת, הגיבנת שקורית בסופו של דבר לשנאה. זה לא עשית? הכרזה הזו לא מסיתה, באותה מידה, באותה מידה, רגע שנייה, באותה מידה, הפוסט נאמר על מחבלים, אתם אמרתם חרדים. שאמר מנהיג ציבור בישראל, שיש פה אנשים שמקשיבים לו, והפרו בגלל ההנחיה שלו את החוק. תחליף את המילה חרדים במילה מחבלים, בסדר?
אבל זה מה שעשיתם, ותראה שזו אותה הסתה, ואתה יודע מה? אני קוראת למשטרת ישראל לחקור את מרץ על ההכרזה המסיתה. חברים, אני קוראת אתכם לסדר, עורכת הדין מורן סמון, אורי זקי, תודה רבה לשניכם, הייתם נהדרים. הפסקת פרסומות אחרונה, מיד אחריה, נהיה עם סיפור אהבה של לוחם ולוחמת מג"ב, חיילים בודדים שהתארסו ממש השבוע, וגם אתם חיילי מילואים, יכול להיות שתרצו להשתתף במיזם שיעניק ליחידה שלכם כסף לקצת פעילויות הוואי. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. שימו לב לסיפור הבא. הוא לוחם ביחידת המסתערבים של מג"ב, היא לוחמת במג"ב ירושלים, שניהם חיילים בודדים, גרו בשכנות בפלורידה, אבל הכירו רק בארץ. עכשיו, סיפור האהבה היפה הזה הפך להצעת נישואים מרגשת. סמל ראשון ד' וסמלת ראשונה שושנה גולי, שלום, ערב טוב. שלום. כן, אז נגיד שאתה יושב עם אתה יושב עם הגב אלינו כי אתה בעצם ביחידת המסתערבים של מג"ב, ובואו ספרו לנו איך נרקם סיפור האהבה היפה הזה. אז אני אספר את הסיפור. זה התחיל בשנת 2002, היה לנו את אותו חלום. נולדנו בארצות הברית, בפלורידה, גדלנו עם הורים ציונים. תמיד דיברו על הצבא, תמיד דיברו על הארץ, הביאו אותנו לארץ בקיץ, וככה התחלנו לאהוב את זה, ואת הצבא, ואת כל הרעיון להגין את על הארץ הזאת. אני הלכתי להתגייס, אמרו לי שאני צריך ללכת למצלון, להתאמן קצת על העברית, וכנ"ל את שוש. שם פגשנו, ו... משם, מהרגע שנפגשנו ובאמת התחלנו לדבר עם אחד השני, הקשר היה פשוט מדהים ולא יודע, זה מן השמיים, משכנו את כל השירות ביחד, ממכבלון קיבלנו לטירונות מג"ב ביחד ואז שתינו לירושלים וזה פשוט מדהים וכל כך... כל כך כיף שככה עשינו את השירות צבאי שלנו. מדהים. אז אני רוצה לשאול אותך, שושנה, מצד אחד זה נוח שיש בן זוג תומך, שעובר את אותם הדברים שאת עוברת. מהצד השני, אתם כמעט כל הזמן ביחד, באותם מקומות, באותה גזרה, באותו בסיס כמעט. זה לא קשה? לא, אני חושבת ההפך. זה שונה. בגלל שאני חיילת בודדת, אז הוא המשפחה שלי כאן. אני חושבת שגם זה כיף, לפעמים יש לי יום קשה, לא יודעת מה, הוא שם בשבילי תמיד, תמיד, לא יודעת, פשוט לראות אותי, לחבק אותי, להגיד לי הכל יהיה בסדר, ואני חושבת שדווקא איפה, זה ממש עזר לי, ועשה לי מלא טוב לשירות. מדהים, ובבית אתם מדברים בעברית או באנגלית? אנגלית. טעות שלנו, אבל רק באנגלית. כן, אתה אומר את הילדים, אם הילדים תדברו עברית, שילמדו קצת. איך היה? איך הגיבו, איך הייתה הצעת הנישואים? איפה זה היה? וואו. כשהחלטנו שאנחנו הולכים לארצות הברית להפתיע את ההורים, אז אני כבר התחלתי לעבוד על ההבטחה בשביל שוש, וסידרתי כל מיני דברים. תמיד היא ממש רצתה להתחתן, בוא נגיד, והיא תמיד אמרה לי מה היא רוצה ואיך היא רוצה, אז זה ישב לי כאילו בראש. אז כשהלכנו לארצות הברית, אז סידרתי הכל, עשיתי את זה בחוף פרטי שם במיאמי, הבאתי מישהו לעשות את הוויילין וצלם, שמתי שושנות על הרצפה, הכל כאילו, והכל פשוט עבר כל כך חלק, והיה כל כך יפה. מקסים. לא הייתי יכול לבקש משהו יותר מזה. מקסים, מקסים. ואיך הגיבו ההורים? הם היו מאוד שמחים, כאילו, בשביל גם ההורים שלי, הם כבר הכירו דין לפני. וממש כאילו התלהבו ממנו, מהרגע הראשון שפגשו אותו. איזה יופי. אז עכשיו אתם לפחות בודדים בישראל, אבל לפחות אתם ביחד, יש לכם את האחד את השנייה, מה התכנונים לעתיד? אתם תישארו בקבע, במג"ב, או תמשיכו כל אחד לענייניו? אז אני נראה לי יישאר בקבע, בגלל שאני חושב שזה הדבר הנכון של הביטחון, במשטרה. המשטרה ממש קיבלה אותי מאוד טוב, ממש דאג לי כל השירות שלי.
זה מרגיש, לא יודע, אנשים פה כל כך טובים, וזה כמו משפחה שלי, אז מבחינתי כאילו אין למה לא להישאר פה במשטרה, ושוש... אני רוצה להמשיך עם, כאילו, אני רוצה ללכת ללימודים ולעשות משפחה. מדהים, מדהים. אז אתם גרים בירושלים כרגע? אני מירושלים, והוא מחולון. ומה תעשו עכשיו עם החתונה בצל הקורונה? כבר התחלתם לחשוב? אנחנו ממש ממש מקווים שהקורונה יסתיים כבר עד החתונה, כי אנחנו אמרנו שאנחנו עושים את זה רק בירושלים, אין מצב שזה יקרה במקום אחר. סגרנו את זה גם עם המשפחה וכולם, מגיעים מארצות הברית, וכל החברים עם כל המשפחה, אז מאוד מקווים שזה יעבור עד אז. כן, ואז תעשו אירוע כאן בישראל, והמשפחה תגיע מפלורידה, לכאן לישראל? לא שומעים, סליחה. כן, שאלתי אם המשפחה תגיע מפלורידה לכאן לישראל ברגע שיהיו טיסות ותוכלו לארגן חתונה. בדיוק, כן, הרגע שיהיה טיסות, אז כולם מגיעים לפה ונתראה איתם ונחגג איתם, מחכים להם, בוא נגיד. מדהים, מדהים. סמל ראשון ד' וסמלת ראשונה שושנה גולי, שיהיה לכם המון המון בהצלחה, תשמרו על עצמכם, הכי חשוב, מלא מלא מזל טוב. תודה רבה לכם. תודה רבה. כן, איזה כיף לשמוע סיפורים כאלה. ומכאן אנחנו עוברים הישר לשמעון ריקלין ברחבת הבימה. מודים לכם כמובן שצפיתם. ערב טוב, שמעון ריקלין. ערב טוב ליטל, מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? האמת סטנדרטי, נקווה שיהיה בסדר. החיסונים האלה, לא יודע. יכול להיות שבסוף נצטרך לחכות לתרופה. מה את אומרת? מה אני אומרת? לכו להתחסן, לכו להתחסן. שלא תהיה לי עכשיו גם מכחיש חיסונים, ריקלין. לא. חייבים להתחסן, אבל בסוף יכול להיות שנצטרך לחכות לתרופה. ליטל שם שאת תותחית. תודה רבה לך.